השבוע בסדר חברתי. בנייה לא חוקית והשוויון בפני החוק. המחוקק הצבאי ואיתו כנסת ישראל מצאו דרך ליצור מערכת דין כפולה. משפט מבוים בסוגיית האפוטרופוסות פותח את חודש בריאות הנפש. אפוטרופוס זה סטיגמה, זה תווית. חוויות כתבתנו במסע על ההופעה של משרו הלילה. לוח דרושים חדש, המחבר בין מעסיקים למבקשי מקלט. למבקשי המקלט בישראל מותר לעבוד. מדינת ישראל הצהירה בפני בית המשפט הגבוה לצדק שהיא מודעת לכך שאנשים שמחזיקים ברישיונות האלה עובדים, והיא לא תאכוף את האיסור על המעסיקים שלהם. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הבחירות בפתח והמפלגות עוסקות במיתוג עצמי. ההנחה הרווחת היא שציבור גדול אינו מחזיק בדעה פוליטית מגובשת, ולכן יהיה לו קל לבחור במפלגה המייצגת עמדת ביניים. אך האם להישאר באמצע יאפשר לשנות את המציאות שכה רבים אינם שבעי רצון ממנה? האם אני רוצה חופש בחירה בכל מה שקשור בלידה, קבורה, נישואין, או שאני מעדיפה שרשויות הדת ימשיכו לנהל נושאים אלו? האם אני בעד סיפוח של השטחים לישראל על המשתמע מכך, או שאני רוצה לסיים את הכיבוש ולהעניק עצמאות לפלסטינים? האם אני בעד שיפור שירותי החינוך, הבריאות והדיור על ידי העברת השליטה בהם לבעלי ההון, או שאני מעדיף שהמדינה תחזיר לעצמה את האחריות על רווחת תושביה? בשעת הבוחר חשוב לקבל החלטה ברורה. מרכז זה לאלו שלא רוצים להחליט. בשבוע שעבר, באופן תקדימי, קבע בית משפט צבאי כי גם שוטרים וחיילים מחויבים למנוע בנייה לא חוקית בשטחים, בין אם מדובר בבנייה יהודית או פלסטינית. פסיקה זו על השוויוניות שבה היא יוצאת דופן במיוחד לאור המציאות השיפוטית המעוותת המתקיימת בשטחים כיום, כפי שהסביר עורך דין מיכאל ספרד בהרצאה שנתן לאחרונה לפני הקרנת הסרט שלטון החוק. דיני הכיבוש קובעים שהכוח הכובש מקבל לידיו את כל סמכויות השלטון שהיו לשלטון שניגף על שלושת רשויותיו. כלומר, המפקד הצבאי של השטח הכבוש בין לילה, במצוות המשפט הבינלאומי, הופך להיות המחוקק, הרשות המבצעת והרשות השופטת. לכאורה ברור ופשוט, אך נוכחותן של ההתנחלויות היהודיות בשטח מסבכת את העניינים. בשטח הכבוש יש לא רק פלסטינים, יש עוד אנשים. ואותם אנשים לכאורה אמורים להיות כפופים לאותו חוק, כי הם נמצאים באותו שטח. והעיקרון מספר אחד של משפט מודרני בניגוד למשפט עתיק, הוא שמשפט הוא טריטוריאלי ולא פרסונלי. אבל שם בגדה, החוק שחל עליכם תלוי ואם אמא שלכם יהודיה או לא. והנה פן מודרני של מערכת המשפט שלנו. חודש בריאות הנפש מצוין בנובמבר בשלל אירועים שמטרתם העלאת מודעות לזכויותיהם ולשילובם של פגועי נפש בחברה. אחד הנושאים שמעסיקים את פגועי הנפש ובני משפחתם הוא הנשיאה באחריות ביחס להחלטות שמקבל פגוע הנפש בחייו. לא פעם מתקיים הליך משפטי שבו מעניק בית המשפט לאדם, אפוטרופוס, סמכות לקבל החלטות בשם פגוע הנפש ולנהל את ענייניו. החודש קיימה עמותת אנוש משפט מבוים, אפוטרופוסות על אדם עם מוגבלות, בעד או נגד, במטרה להציף את שלל הדילמות שבתהליך. הנעל ראובן סובל מהפרעה פסיכוטית כרונית המתבטאת בהזיות שמיעה ומחשבות שווא, וכן ליקוי קוגניטיבי נרכש משני למחלתו. ליקויים אלה מביאים לבזבוז כספי קצבתו באופן לא מחושב, תוך זמן קצר, ללא כל שיקול דעת. לרכישת מוצרים מיותרים ומתנות לאנשים, ואף להסתבכויות כלכליות בעשרות אלפי שקלים. כל שאנו מבקשים שיהיה מבוגר אחראי שינהל את חייו. וזאת למה? א', מכיוון שבהגיענו לגיל 18, ראובן למעשה רשאי לעשות מה שהוא רוצה, והיכולות שלנו כהורים להגבילו מצומצמות עד כי לא קיימות. מינוי אפוטרופוס
מגביל באופן מוחלט את זכויותיו ואת חובותיו של ראובן. פוגע אנושות בעצמאותו, בכבודו. אפוטרופוס זה סטיגמה, זה תווית. האם נכון וצודק לפגוע בזכותו של ראובן לכבוד, לעצמאות, כתוצאה מחוסר יכולת לסייע לו בארגון ובשליטה של ענייניו? האין דרך אחרת אשר תאפשר לו אופן לשינוי, לקידום ואולי אפילו לשיקום? ולנושא אחר, האם נסיעה משותפת של פלסטינים ויהודים ישראלים לירדן בשל אהבתם ללהקה לבנונית יכולה להיחשב נורמליזציה? מהי בכלל נורמליזציה ואיך אפשר לחשוב על פעילות משותפת שאינה כזאת אך נותרת במסגרת של התנגדות לכיבוש? על כך בכתבה שלפנינו. הגדרה נפוצה לנורמליזציה היא כל פעילות משותפת לפלסטינים ערבים ויהודים ישראלים שאינה במסגרת התנגדות לכיבוש. פעילות שכזו יוצרת אשליה של סימטריה בין כובש לנכבש. ויכוח סביב נורמליזציה התלהט כאשר קבוצה גדולה של יהודים וערבים נסעה יחד לאמן בירת ירדן כדי לצפות בהופעתה של משרוע לילה, להקה הפופולרית מלבנון. ההשתתפות במסע הזה היא פוליטית. לא משנה אם אני רוצה או לא, זה קצת חבל לי באיזשהו מקום. אני לא רואה את הקשר בין זה לנורמליזציה. ימים ספורים לפני ההופעה פרצה סערה ברשת כאשר קבוצת פעילים מירדן פרסמה מכתב הקורא לאנטי נורמליזציה עם ציונים. הכותבים טענו כי כל פעילות עם אזרח ישראלי לא ערבי מהווה הפרה של הקריאה לחרם על ישראל ונחשבת לנורמליזציה. בקיצור, אמרו, אל תבואו לירדן. מאוד כאב לי לראות שיש אנשים שמעדיפים להילחם בי במקום להילחם איתי, רק בגלל משהו שטחי כמו מי הייתה אמא שלי ואיפה נולדתי. למרות הטון המאיים, יצאה הקבוצה המשותפת לאמן. אנחנו לא באיזשהו מקום מנרמלים את הכיבוש, אנחנו בסך הכל קבוצה מעורבת של אנשים שנלחמים בכיבוש. כיבוש היה אף הוא נושא שיחה שעל התחופות במהלך הנסיעה. להגיד אנחנו יכולים לקחת אתנו את הישראלים לנבי סלח להפגנות, כי שם בעצם זה באיזשהו מקום יגן עלינו, זה סבבה, אבל אנחנו לא יכולים לקחת אותם לקונצרט של משהו לילה, בעיניי זה צבוע. ההנאה המשותפת מהמוזיקה במהלך ההופעה יצרה אצל המשתתפים תובנות לגבי האפשרות לקיים פעילות שחותרת תחת הכיבוש, אך אינה כרוכה בהפגנות ובכל זאת אינה נתפסת כנורמליזציה. להיות חלק מהמקום שאני נמצא בו, חלק מהמרחב הגיאוגרפי שאני חי בו, וגם התרבותי, רוצה להיות חלק מהתרבות שסביבי. אם כן, האם מוזיקה יכולה להיות עוד מסגרת לשיתוף פעולה אזרחי נגד הכיבוש, הדיכוי וההפרדה? כשיהודי כאילו מתחבר למוזיקה הזאת, כשהיא מוזיקה ערבית וערבי אוהב את המוזיקה הזאת, ויש להם את המחנה המשותף הזה, זה בהחלט איזשהו מקום של התחלה ושל הידברות. מבקשי מקלט רבים השוהים בארץ סובלים בין היתר מהיעדר תעסוקה ופרנסה. הרשויות שלא ממהרות לספק פתרון לבעיה משמיעות לא פעם אזהרות בגין העסקת מבקשי המקלט, דבר שמרתיע לא מעט מעסיקים ומעמיק עוד יותר את הבעיה. אזהרות אלו מתעלמות מהחלטות בתי המשפט כי אין למנוע את העסקתם כל עוד לא נמצא פתרון לבעייתם. לפי החוק בישראל אסור למעסיקים להעסיק את מי שאין להם היתר עבודה בישראל. יחד עם זאת, למבקשי המקלט בישראל מותר לעבוד. מדינת ישראל הצהירה בפני בית המשפט הגבוה לצדק שהיא מודעת לכך
שאנשים שמחזיקים ברישיונות האלה עובדים, והיא לא תאכוף את האיסור על המעסיקים שלהם. היא לא תקנוס מעסיקים, והיא לא תפעל נגדם אם הם מעסיקים עובדים כאלה. כדי להנגיש מקומות עבודה למבקשי המקלט, עומלים בימים אלו חברי קבוצת כוח לקהילה, שמורכבת מתושבי דרום תל אביב, ישראלים ותיקים ומבקשי מקלט, על הקמתו של לוח דרושים לפליטים. I worked for some months and now I'm not working. I don't have nothing for money, it's very less. I am working for two days and for two days or three days it helped me to food for survival. It's very difficult for me now to live in here in Israel, I'm saying this. אז אם את או אתה מחפשים עובדים, זה הזמן לפנות לתיבת המייל שמופיעה על גבי המסך ושיהיה בהצלחה. אנחנו נמשיך לדווח מהשטח. עד כאן סדר חברתי לפעם זו, נתראה בשבוע הבא.